כמעט לכל דבר בחיים ששינה אותנו לטובה. כשאנחנו מסתכלים בדיעבד, אנחנו מבינים שהיו סימנים בדרך, שהייתה איזושהי הכוונה גבוהה יותר שהביאה אותנו לאיפה שאנחנו היום. ואת בוא נגיד, מערכת יחסים שיש לנו היום עם תדרי סולפג'יו, היה איזה יום שהיינו במטבח, אני ובעלי, אחרי שעברנו לארצות הברית, אחרי כמה שנים, וככה מהמעבר, כל מי שעושה מעבר גדול יודע שיש הרבה עם מה להתעסק. יצא שלא שמענו גלגלצ בכלל, למרות שאנחנו מאוד אוהבים מוזיקה ישראלית והכל. ויצא שלא שמענו גלגלצ בכלל, כאילו שנים. אולי שנתיים אחרי המעבר, פתאום יום אחד שמענו גלגלצ, ואז פשוט רבנו כל היום. ואז כאילו באיזשהו שלב כזה בערב אמרנו, מה קורה היום? כאילו לא היינו ככה, לא זוכרים את עצמנו ככה, מה נזכר? ואז אמרנו, מה השתנה היום? כאילו, ואז אמרנו, וואלה, שמענו גלגלצ היום. וזה כזה הפיל איזשהו אסימון, לא ידענו בדיוק למה, כאילו מבחינתנו מוזיקה זה החיים, you know? לא ידענו למה. וזה הפיל איזשהו אסימון. ואז בקוביד אני עברתי איזשהו משבר מאוד גדול. אני יודעת שהרבה אנשים עברו דברים לא פשוטים בקוביד. ואחד האנשים שאני הגעתי אליהם הוא מרפא במוזיקה. שהתאים לי, ישב איתי במשך הרבה מאוד זמן, איזה שעה וחצי, והתאים לי תדר בעצם של סולפג'יו פריקוונסיז. ישב איתי והשמיע לי צליל ועוד צליל ועוד צליל ועוד צליל. עד שאמרתי לו בינגו, כי הוא אמר תשמעי עד שאת בעצם הגיעה לצליל הכי נעים לאוזן שלך. אמרתי אוקיי, וככה בעצם הוא שלח לי הקלטה של הצליל שאמרתי לו זה בוודאות, כי לא היה לי ברור. ואחרי כמה זמן הצליל הזה כבר לא נשמע לי בול, כאילו משהו בעקבות הצליל הזה שהיה מדהים אגב, כאילו להבין איך מוזיקה משפיעה על החיים שלנו כשאתה במקום כל כך נמוך, זה היה חתיכת וואו. אבל אז אני השתניתי, כלומר המצב שלי השתנה, אני כבר הייתי במקום אחר, והייתי צריכה צליל אחר. ואז בא לי כפרה עליו. אמר לו, לא יכול להיות שזה יהיה כל כך מורכב, כאילו כל פעם לשבת עם בן אדם שעות וכל... לא יכול להיות. ופשוט הלך ובנה אפליקציה מדהימה, שמאפשרת לשנות את המוזיקה שכבר יש לך, כלומר שירים שאתה אוהב, לתדרי סולפג'יו. ואז בעצם אני יושבת עם האפליקציה, אני משנה שיר שאני אוהבת, מה שאגב גם מאוד עוזר לי, כי אני מאוד מחוברת כאילו למוזיקה, וזה עושה על משהו, כאילו כשאנחנו שומעים שיר היי, קרה לי ככה בתקופה ההיא וההיא, כאילו למה אנחנו הולכים להופעות חיות? כי נגיד אלניס שהגיע לארץ והלכנו לאלניס וכל זה, כי בתקופה שהיא שרה את השיר הזה, לי קרה ככה וככה, כלומר זה נורא אישי. אז אני יושבת מקשיבה לשירים שהם נורא אישיים, שהם שלי. ואני משנה את התדרים באפליקציות עד שאני אומרת בול, זה. כאילו, זה התדר שהגוף שלי צריך עכשיו. וגם כאילו אני נורא בקטע של להקשיב לגוף ותזונה בריאה וכל הדברים האלה. ולכוונן את המוזיקה לתדר שאני צריכה עכשיו, גם נותנת לגוף שלי על עוד לבל שאני נורא קשובה לו. והאפקטים שמנגנים לנו על העצבים כזה, בתדר הרגיל, אפרופו הסיפור שסיפרתי על היום ריב שהיה לנו, בעצם לא קוראים יותר, כאילו אנחנו לא בתדר הזה בכלל. אפרופו התדר קבלו. וואו! איזה יפי. אז זהו, אז רציתי לספר לכם על האפליקציה הזאת, היא מדהימה. אנחנו לא הרבה ברשתות חברתיות ומספרים על זה, כי אנחנו עסוקים. יש לנו 4 ילדים, ברוך השם. אבל אני ככה החלטתי שצריך לשים את המסר הזה בחוץ. זה משנה חיים. אנחנו מקבלים כל יום מיילים מיוזרים שלנו שאומרים, זה שינה לי את החיים. איזה כיף שסיפרתם לנו על האפליקציה, כי כאילו וואו. וגם כל בן אדם שכאילו נגיד אנשים אומרים לי, אני משוגע על תדר 432, אני ממש בקטע של 852, כאילו ממש הם באו עם איזה ידע מוקדם על תדר מסוים, ואז אני מסבירה להם את העניין שלה להקשיב לגוף, שהוא קריטי, שכאילו אתה יכול להיות יום אחד בתדר הזה, ויום אחר בתדר הזה, זה הכל תדרים של הטבע, כאילו, טבע, גייז.
ושזה כאילו משפר את החיבור שלנו לגוף, ואת היכולת שלנו להקשיב לגוף. אז אני חושבת שזה גם אלמנט נורא נורא חשוב באפליקציות האלה, שהן מאפשרות, סבבה אם אתה יודע שטוב לך בתדר הזה, אבל גם נותנים צ'אנס להקשבה לתדרים האחרים, זה פשוט משנה חיים. זה משנה חיים. אז מקווה שהמסר שלי יגיע לכם בטוב, וששומרים על תדר גבוה, ונשקוט.